באר שבע, קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח, קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, וכל הברכות שבתורה וכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קדוש ברוך הוא יברך את הבית הזה, הבית של משפחת... אל חייני. המשפחה של אמא שלי, גם משפחת אל חייני. שקדוש ברוך הוא יברך את בעלי הבית הזה, את סטפני ואת... יאיר, קדוש ברוך הוא תיתן להם שפע, ברכה, הצלחה. בזכות זה שבבית שלהם יש תורה, נשמע בו כל תורה, אומרת הגמרא, בית שלא נשמעים בו דברי תורה, שם ירחם, אש אוכלתו, אומרת הגמרא. כמה דברים התורה באה ואמרה לנו ואימצה לנו בזה שתמיד צריך להיות בבית דברי תורה וששמע בו, נשמע בו הרבה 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 דברי תורה, ואחרי זה גם נשמע בו כל ססון, כל שמחה, תמיד תמיד בעזרת השם, אמן ואמן. בשיעור הזה שהכנו לכם, בעזרת השם, אנחנו נבוא ונלמד בו כמה וכמה דברים. נלמד בו לצאת מהחושך שאנחנו נמצאים בו לאור גדול בעזרת השם. אני אעשה את כל המאמץ בשיעור הזה שאני כבר שלושה ימים, אני משתדל לבוא וללמד אולי גם את עצמי קודם כל, מה זה באמת לצאת מחושך גדול שאנחנו נמצאים בו היום. שנאמר, כתוב בנבואה של אחרית הימים שהערפל ממש יהיה חושך מאוד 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 גדול. ולצערנו הרב אנחנו רואים את זה היום ממש בגלוי, ואנשים שמנסים ממש, מנסים לשמור תורה מצוות בדור הזה, זה קושי גדול, זה צער גדול, אבל המשנה באה ולימדה אותנו שלפום צערה אגרה. לכל דבר שבן אדם עושה אותו ויש לו צער מזה גדול, יש לזה גם שכר מאוד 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 גדול. והמסירות נפש היא מולידה הרבה תוצאות טובות. רק צריך לפעמים להתעזר הרבה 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 בסבלנות. אז קודם אני רוצה להגיד תודה רבה למשפחה שארגנה פה שיעור תורה, בן פורת יוסף. באמת שמזכים את הרבים, לא רק את מי שיושב פה, אלא גם את מי שיצפה בנו בשיעור הזה בבית בעזרת השם. ראש חודש אדר, לכבוד ראש חודש הזה, שאומרת התורה, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. מה זה שמחה? אומרת הגמרא, פיקודי השם ישרים משמחי לב. מה זה דברים שמשמחים את הלב? פיקודי השם, פיקודי השם זה דברי תורה. כשבן אדם שומע דברי תורה, זה משמח לו את הלב כל הזמן. ואני חושב שאין שמחה גדולה מזאת, במיוחד בשבילי לבוא ולפתוח את הראש חודש הזה, בדברי תורה שבעזרת השם יחזקו בעזרת השם עוד הרבה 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 אנשים ברחבי הארץ והעולם. כמובן שהשיעור הזה הוא מוקלט והוא עולה ליוטיוב ולכל הרשתות החברתיות שלנו. קהל קדוש, באתי היום לדבר מה זה יהדות, מה זה להיות יהודי, מה זה להתנהג כמו יהודי. יש הרבה הרבה בלבול בדור היום שהרבה אנשים לא יודעים. יהדות זה להיות איש, יהדות זה להיות איש טוב, יהדות זה לדבר יפה, יהדות זה להתנהג יפה. מה זה הדבר הזה שנקרא לנו יהדות? ותדעו לכם שאנחנו עם מאוד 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 מיוחד. אנחנו עם שאין שני לו בעולם. אחד הדברים שהכי מובהקים אצלנו זה שאנחנו כל הזמן נרדפים. כל הזמן אנחנו, לצערי הרב, כן? כל פעם שאנחנו מתאחדים, קמים אלינו לחלותנו, כל הזמן, והקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם. מה זה המעלה של האחדות? אני רוצה לבוא ולספר לכם איזה מעשה, אבל לפני זה אני אגיד לכם כמה דברים שכואבים לי. בדור הזה, לצערי הרב, יש הרבה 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 אנשים שהתנתקו מהיהדות שלהם. התנתקו. אנשים לא יודעים היום מה זה זוג תפילין. אנשים היום לא יודעים מה זה שמירת שבת, לצערי הרב. אנשים לא יודעים מה זה להיות יהודים אמיתיים. מה זה היהדות בכלל? יהדות זה להיות רק בן אדם טוב? אומרת הגמרא, חסידי אומות העולם, מסכת ברכות. אומרת הגמרא, מי אלה חסידי אומות העולם? זה הגויים. מישהו מציל יהודים, חסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא. איך יכול להיות כזה דבר? אז אתה רואה מכאן שגם מי שהוא לא גוי, מי שהוא לא יהודי, יכול להיות לו גם חלק לעולם הבא. ככה אומרת הגמרא.
היום, לצערי הרב אני אומר את זה, שיש נשים שלא מעריכות את המעלה של הצניעות. פעם, לפני 2-3 דורות, נשים היו מוכנות למות, רק כדי לא להוריד את הכיסוי ראש שיש להם. נשים היו מוסרות הנפש בשביל הצניעות. אנשים היו מתים בשביל התפילין. אנשים היו מוכנים להירצח. אפילו שזה לא אחת מהמצוות שצריך להירצח עליהם. לא צריך. אומרת התורה, שלוש יהרג ובל יעבור. אחד מהם זה לא תפילין. אחד מהם זה לא כיסוי ראש. אבל אנשים בשואה הארורה היו מוכנים למות בשביל הצניעות. למות בשביל המצוות. היה איזה מעשה בשואה הארורה. במחנה מיידנק. מי שמכיר, זה אחד מהמחנות שהיו שם השמדה של יהודים ברמה המונית ביותר. מספרים שהיה איזה יהודי אחד קדוש, באמת קדוש, שנטפל עליו איזה נאצי, בא אליו ואמר לו, תקשיב, היום זה יום המוות שלך. היום אתה הולך למות. אמר לו, למה? אמר לו, סתם בא לי להרוג אותך. עכשיו אתה, נגיד לך גם עוד משהו, קח את חפירה, ואתה תתחיל גם לחפור את הבור שלך. אמר לו, מה? אמר לו, כן. אתה תתחיל עכשיו לחפור את הבור. בא היהודי הזה, והתחיל לחפור את הבור, אבל כשהוא חופר את הבור, הוא עושה משהו משונה. מה הוא עושה? הוא מתחיל לשיר. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, וחופר את הבור של עצמו. הנאצי אומר לו, מה אתה שר? אמר לו, אני שר כי אני יודע מה מחכה לי עכשיו. אמר לו, מה מחכה לך? אומר לו, אני אמשיך לחפור ברשותך. אשרנו, מה טוב חלקנו, מתחיל לחפור את הבור של עצמו, ומתחיל לשיר. הנאצי לא מבין, אמר לו, זהו, עד כאן, אתה לא צריך יותר לחפור, זהו, קום, תתפשט. הוא מתחיל להתפשט, מתחיל לשיר לו, אשרנו, מה טוב, אמר לו, מה אתה שר? אמר לו, אני אומר לך, אני מחכה לי עכשיו משהו, מתנה עולמית עכשיו. אומר לי, עכשיו מחכה לי מתנה שאני מחכה לה, או-הו, כל כך הרבה שנים. אמר לו, מה? אמר לו, עכשיו אני הולך למות, ואני הולך מיד לגן עדן, כי אתה הולך להרוג אותי. אמר לו, איזה גן עדן, איזה גיהנום, תתפשט. התפשט, הוא מתאים את האקדח, הנאצי, נשאר היהודי רק עם תלית עליו. ארום, כולו חוץ מגבותכם, נשאר רק עם תלית. אמר לו, תוריד גם את זה. אמר לו, אני לא מוריד את זה. אמר לו, תוריד את זה גם, אמרתי לך. אמר לו, לא. אמר לו, למה אתה לא מוריד את זה? אמר לו, מי שאמר לשים את זה, אמר שגם הוא יתנקם בכם. אמר לו, מה? אמר לו, כתוב בספר שלנו בשיר השירים, איקוני פצעוני, נשאו את רדידי מעלי שומרי החומות, השבעתי אתכם, בנות ירושלים. אם תראו את דודי, מה תגידו לו? תגידו לכשם שאני חולה עליו. אתם הולכים עכשיו להרביץ לי, איקוני פצעוני. אם אתה תראה את השם, תגיד לו שאני אוהב אותו. עכשיו תרוג אותי. ההוא, הנאצי הזה, נכנס בו הרהורי תשובה. אמר לו, לא, אני לא... אני, היום אתה לא תמות, זה מתנה בשבילך למות. עכשיו הבנתי את זה. אם אני אהרוג אותך, אני לא אהרוג אותך היום. אנשים היו פעם מתים בשביל... לא, היו מוכנים למות בשביל המצוות. מוכנים למות. מוכנים למות בשביל המצוות, אני אומר לכם, קהל קדוש. אבל אנשים הם לא רוצים לקיים תורה ומצוות. אני שואל את עצמי לפעמים למה. מה רע ביהדות הזאת? מה רע בתורה הזאת? היום בשיעור הזה בעזרת השם אנחנו לימד מה זה הדבר הזה שנקרא מסירות נפש על התורה. אני רוצה לספר לכם על איזה מעשה שקרה לנו בעיר, תקרית חריגה מאוד. ככה הם הגדירו את זה בעיתונים, בכל הרשתות. תקרית חריגה. מה זה תקרית חריגה? תלמיד במקיף ח' בראשון לציון, אישי קוראים לו, בן 16, תלמיד בית ספר שמקפיד להניח תפילין מדי יום, זאת את זה מהכתבה משם, החליט לזכות גם את חבריו להניח תפילין. אבל איפה הוא עשה את זה הצדיק? בתוך הבית ספר. הניח לאנשים תפילין בתוך הבית ספר. הוא מספר לעכשיו 14, המקום שהוצאתי את זה משם, לא עשיתי את זה באווירה של כפייה, פשוט שמתי שם את התפילין, וראיתי שכל שנייה איזה מישהו בא אליי ואומר לי, אפשר להניח תפילין? אמרתי לו, בטח. אתם לא תאמינו. פתאום, אחרי כמה דקות, הגיעה אליי המורה,
ואומרת לי, אם אתה לא תקפל פה עכשיו את מה שעשית פה, אני קוראת למנהלת. אמר לה, תקריא למנהלת, אני מה אני עושה? אני, סך הכל אני מניח תפילין פה לכמה תלמידים, לא עשיתי שום דבר. הוא לא התייחס אליה. הילדים שהיו איתו חששו מאוד, למה אם המנהלת תבוא, יהיה בלגן, לא עבר כמה דקות הוא מספר, המנהלת הגיעה. נהיה בלגן. נהיה, היא התחילה לצעוק עליהם, תגיד לי, מה אתה חושב שאתה עושה פה? אמר לה, אני מניח לכמה ילדים קטנים תפילין. מה הבעיה בזה? אני לא הבנתי. מה הבעיה? כולה אני מניח להם תפילין. עשיתי משהו לא בסדר? זה היה לא מזמן. נכון, זה היה לא מזמן. עוד אחד הילדים, הוא אומר, הוא מספר לי, אחד הילדים, שזה היה הילד שהניח פעם שנייה בחיים שלו תפילין. וכל כך שמחתי. הוא אומר, היא פשוט הורידה להם את התפילין מהראש והלחיצה אותה מאוד, תבינו, היא הורידה מהאנשים את התפילין מהראש. תבינו מה אני אומר לכם. לא, אף אחד לא הניח פה תפילין. אני אומרת לה, תקפל את זה עכשיו. לקחת את השולחן מאב הבית, אני לא זוכר את המלל המדויק, כן, שלא יתפסו אותי פה במילים או משהו כזה. שאלתי אותה, למה, המנהלת, למה את עושה את זה באמצע התפילה? למה את עושה את זה באמצע התפילה של, של התלמידים? תחכי כמה דקות, יסיימו, אין בעיה. אני אקפל, לא, הרימה לי את התפילין, הרימה לי את השולחן באמצע. השאירה אותי בהלם. שאלתי אותה, אבל למה את עושה את זה, המנהלת? היא אומרת, פה לא מניחים תפילין. אתה רוצה להניח תפילין, אתה יכול לעשות את זה? לא, פה זה לא בית כנסת. כך היא אמרה לו, פה זה לא בית כנסת. בעקבות התקרית, המנהלת השתה אותי לשלושה ימים, ורכזת השכבה ממש לפתה אותי לשערי בית הספר, כדי לוודא שאני עוזב את הבית ספר. הוא מספר. לאחר ברור וחוסר בתיאום בגרסאות בינו לבין המנהלת, התלמיד הושע לשלושה ימים. אני אגיד לכם את האמת, לא מפריע לי שהתלמיד הושע מהבית ספר. לא מפריע לי גם שבישו אותו ככה, אני אגיד לכם, זה בעיה שלהם, זה לא בעיה שלנו. זה בעיה שלהם גם שהם הורידו את התפילין מהראש של הילדים, תוך כדי שמה ישראל. זה לא בעיה שלי, זה בעיה שלהם. אבל אני אגיד לכם מה כן מפריע לי. מפריע לי שהם מלמדים אותם הכל הפוך מהתורה. מפריע לי שבבתי ספר האלה, מלמדים אותם הכל, אבל רק לא יהדות. מלמדים אותם דברים שלא קשורים ליהדות. מלמדים אותם בשיעור אחד שהוציאו אותו כבר, שיעור תנ"ך, שהוציאו את התנ"ך מכל הבגרויות ומכל, מצד אחד מלמדים אותם את זה, מצד שני בשיעור מדעים מלמדים אותם שבאנו מהקוף. מלמדים אותם הכל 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 הפוך מהתורה. אני אגיד לכם איזה כתבה שאני מצאתי באתר ויינט, ואני אקריא לכם בדיוק מה שכתוב בכתבה. החל משנת לימודים הבאה ילמדו בכל הגילאים חינוך מיני במערך השיעורים שבנו צוותי השירות הפסיכולוגי ייעוצי במשרד החינוך תחת הכותרת מיניות בריאה ומניעת פגיעה. בין השיעורים ייקרא שיעור אני וגופי, נגיעות מתאימות ולא מתאימות, ושיעור בהסכמה. זה מה שהולכים ללמד את הילדים בשנת חינוך תשפ"ג. אבל להניח תפילין בבית ספר זה איסור. להניח תפילין בבית ספר זה השעיה. להניח תפילין בבית ספר זה בושה. להניח תפילין זה השם ירחם, זה אסור. אבל אם אותו תלמיד היה עובר בבית ספר והיה מחלק לאנשים פרוסה עם נקניק חזיר, זה לא היו אומרים לו שום דבר על זה. לא היו מהירים לו על זה. אם הוא היה חלילה שולח סרטונים לא צנועים ברשתות החברתיות, היה שולח להם את זה ככה בוואטסאפים, לא היו מהירים לו על זה. אם חס וחלילה היה עושה דבר שהוא בעמות המוסר שלנו היום, היה מגיע בצורה לא צנועה לבית ספר. היה מגיע, הוא גבר, מגיע, לא היו עושים לו כלום, הוא הגיע בסך הכל בלי חולצה, הכל בסדר. לא עושים לו כלום.
אבל אם הוא מניח תפילין לאנשים בבית ספר, ליהודים צדיקים, לבחורים שלא ראו תפילין כמה שנים טובות, זה אסור. זה הדתה. זה השם מרחם. זה צריך מיד לעצור את זה. זה צריך מיד להשעות אותו. מיד, מיד, מיד. אתם יודעים, אנחנו משכנעים בנות צעירות, בנות 15, 16, 17, לפחות פעם, לא רוצה להקדים, פעם בשבועיים. צדיקה, אל תעשי הפלה, אני מתחנן אלייך. אל תעשי הפלה, זה נגד היהדות. אל תעשי את הדברים האלה. בבקשה, אמך, זה רצח. זה אסור. אני מתחנן אלייך, אל תעשי את זה. לפחות פעם בשבועיים יוצא לנו. אתם יודעים למה? כי מלמדים אותם בבתי ספר האלה חינוך מיני, בגיל צעיר. הורסים להם את התמימות. הורסים להם כל חלקה טובה. הורסים להם את התמימות, תבינו מה אני אומר לכם. ילד זה הדבר הכי תמים בעולם, הורסים להם את זה. היום בגנים התחילו ללמד מה זה לא טוב ומה זה לזה. לא, לא מפריע להם שילמדו מגדרי, תהיה כזה, תהיה כזה, זה לא מפריע להם. הרב שלי לימד אותי שיש הפרעות בשיעור, זה אומר שיש הרבה צער, זה שיעור שהולך להיות בעזרת השם שיעור טוב. ולא משנה כמה זמן שזה יעבור עריכה, הכל בסדר. העיקר שבעזרת השם השיעור הזה יצא לפועל בעזרת השם. לצערי אני אומר לכם את זה, בשם התורה הקדושה, זה לא בשמי, זה לא בשם הרבנים, זה לא בשם אף אחד. שעם ישראל באחדות, שעם ישראל מאוחד, אפילו היה עובד עם ישראל עבודה זרה, אומרת התורה. אומר, ויקרא רבה, העיקר שיהיו מאוחדים, אפילו היו עובדים עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להענישם, הקדוש ברוך הוא לא יכול לגעת בהם, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות כלום. ככה אומרת התורה, שיש אחדות. ומה הילד הזה אמר בסוף? אמר, והבחורים הצעירים באו אליי להניח תפילין, והם הודו לי על כך, והייתה ממש אווירה של אחדות בבית ספר. אם היה דוכן תפילין בבית ספר, לא היה פינת אישון. היה פינה של קודש. יכול להיות שגם היה פינת אישון, אבל היה גם פינה של קדושה. אבל היה גם פינה שאנשים יכלו להניח בתפילין. אבל היה הכל. היה קודש, היה יהדות בבית ספר, אבל לא רוצים יהדות. רוצים הכל חוץ מיהדות ללמד אותנו. ואני אומר לכם את זה, זה הדבר שהכי כואב לי בעולם. שהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא חס ושלום, לא מעניש את עם ישראל, שמה? שיש אחדות. יש לי חבר טוב בראשון לציון, קוראים לו ארז מזרחי. הבת שלו בבית ספר חילוני, הוא מספר לי שהיא באה לבית ספר, היא התחילה ככה מאוד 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 ככה להתחזק. אז היא באה לבית ספר בלבוש צנוע. היא לא באה בלבוש זה, בית ספר חילוני. באה בלבוש צנוע, עם חצאיות, עם הכל, עם זה. המורים משתגעים ממנה. המורים שמה, עכשיו מה הוא מספר לי? הוא מספר לי שהתחזקו כמה כמה וכמה מכל הכיתה, יוצאים מהכיתה, בחורים, בנים, עם כיפות על הראש וציציות בחוץ, בבית ספר חילוני. המורים משתגעים להם, פתאום באמצע השיעור הם עושים להם ברכות השחר, הם משתגעים. עושים להם פתאום תיקון הכללי באמצע השיעור. אמר לו, מה אתה מתפלל? אסור להתפלל עכשיו. אמר לו, אני רוצה עכשיו לדבר עם השם. אמר לו, אבל איזה, מה הקשר השם עכשיו? מה הקשר השם? היא סיפרה לי, היא סיפרה לי שיום אחד היא ככה התפללה כזה בבוקר ובאה אליה המורה והמורה מדברת איתה. עכשיו היא מתפללת בבוקר, היא ככה יושבת עם עצמה, עם השם, היא מדברת איתו. אז היא אומרת לה, הלו, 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 תתעוררי, את באמצע שיעור. אז היא ממשיכה להתפלל. אומרת לי, לי המורה לא עירה, אבל הייתה שם איזה מורה אחת, שמה זה, תפסה איזה ילדה אחת קורבן. היא אומר, בסדר, אולי לא באמצע שיעור, אבל מה מפריע לכם שהילדים האלה מתחזקים? מה מפריע לכם שהילדים האלה מתחזקים? אתם יודעים מה זה בית שגודל על התורה? אתם יודעים מה זה בית שהילדים מתחזקים בו? יצאתי מאיזה שיעור תורה, אני חושב זה היה במרכז הארץ, אני לא נראה לי שזה היה ברחובות אם אני לא טועה. ובא לאיזה אבא בסוף השיעור, אמר לי, רבנו, מה שדיברת עכשיו זה קורה אצלי בבית. אמרתי לו, מה אומר לי, הילדים שלי, הבן שלי הגדול לא מכבד אותי כלום. כלום, אתה לא מאמין. שום דבר. אמרתי לו, יש לי שאלה אליך. תגיד לי,
באיזה בית ספר שמת אותו? אז הוא אמר לי, בית ספר על שם בן גוריון. אמרתי לו, יופי, אז לך אליו. הוא אומר לי, למי? אומר לי, אמרתי לו, לבן גוריון, תלך לבן גוריון, תתפלל על הקבר שלו, שבזאת השם, יהיה לך ישועות גדולות. אז הוא אומר לי, די, רבנו, מה אתה מסתלבת? אמרתי לו, אתה התחלת איתי. אז מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אתה רוצה שאני אגיד לך, אתה התחלת איתי. מה אתה רוצה מהילד? איפה שמת אותו ללמוד? מה הוא לומד שם? אם היית שם אותו בבית ספר תורני, שהיית נכנס הביתה, הוא יודע צריך לקום. הוא יודע יום שישי, במשך השבוע, מנשקים לאבא את היד שבאים שרואים אותו. מציעים לו תה, מציעים לו קפה. למה? כי מלמדים בבתי ספר האלה שם אבא ואמא. אבא ואמא זה הקדוש ברוך הוא. שאבא ואמא זה השם. שאבא ואמא זה כבוד אלוקים. מה אתה רוצה מהילד? שמת אותו בבן גוריון? לך לבן גוריון, מה אתה רוצה? תגמור שם תיקון הכללי. לך ליורצייט שלו, אתה יודע מתי היום השנה שלו? לך אליו, מה אתה רוצה? לא די, רבנו, אמרתי, מה די? תגיד לעצמך די, הילד לא השם. אתה יודע מי השם? אתה השם. הילדים האלה, זאת שככה באה וישבה וצחקה פה, זה הפקדונות שלנו שהשם נתן לנו אותם. זה הפיקדון שהשם יפקיד בידינו. אי אפשר להגיד לילד, הילד יעשה מה שהוא רוצה. אין דבר כזה ילד יעשה מה שהוא רוצה. אתה אבא שלו, אתה אמור להדריך אותו, להכווין אותו לדרך הנכונה, לדרך השם. השם נתן לך פקדונות ביד, זה ילדים של השם. שים אותם בדרך התורה, שים אותם בדרך של תורה ומצוות. אתם יודעים איזה תקלה זאת בהמון בתים? לא חס ושלום שאני בא לבוא ולקטרג. אני אומר את מה שקורה בשטח, דברים שמגיעים אלינו יום-יום. שעה-שעה, שאני יוצא משיעורי תורה, הרב, תברך אותי, שאמרתי לו, קודם כל אני לא ראוי בכלל לברך, זה אחד. שתיים, תתפלל השם שיהיה לך נחת מהילדים. בן אדם יזכה ב-60 מיליון שקל ולא יהיה לו נחת מהילדים, בא לו למות. הגמרא אומרת את זה. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר ממלחמת גוג ומגוג. אם יש למישהו חד ושלום ילד רע בבית, זה יותר גרוע, אומרת הגמרא, ממלחמת גוג ומגוג. כי גוג ומגוג זה שתי טילים וגמרנו. גוג ומגוג שמונה שניות של מלחמה ונגמר. אבל ילד רע בבית, ילד שמכור לסמים, ילד שמכור לאימורים, ילדה שאוהבת כל היום לשתות, פורום, מורום, כל המקומות האלה, זה... אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מלחמת גוג ומגוג. למה? כי זה כל רגע גוג ומגוג. זה כל רגע פיצוצים בבית. זה כל רגע אטום. זה כל שנייה. זה אין מנוחה לבן אדם. אין לו שנייה רגע, רגע דל. אין לו. למה? איפה שמת אותם ללמוד? ומי מבטיח לי שהם יהיו כאלה? אף אחד לא מבטיח לך. השם יתברך רוצה שתעשה השתדלות. רוצה שתעשה השתדלות לקיים את דברו. ושיננתם לבניך ודיברת בם. אתה צריך לשים את הילדים במקומות של תורה, מקומות שבסוף יהיה לך נחת מהם. אתם רואים, אני רואה היום את הדור, את הילדים, לא רוצה לדבר על הנכדים שיהיו לנו, אני כבר לא יודע מה לדמיין היום. איזה מקומות אנשים היום נמצאים? דברים מאוד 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 קשים אנחנו שומעים בכל יום. צריך היום להתחנן לאבא, להתחנן אליו, שים את הבת שלך במקום רק של בנות. לא יהיה לה פעם, אף פעם אהבות נחזבות. אף פעם לא יהיה לה גבר ששבר לה את הלב. אף פעם לא תשמע דפיקות בדלת. חד ושלום, מצאנו את הבת שלך באיזה מסיבת סמים. לא תשמע, היא לא תבוא אליך, אבא הפלה. אבא ניצחה הפלה מסובסדת. אף פעם לא יהיה את הדבר הזה. תשים את הבנות שלך במקומות של מה? רק בנות. בנות יעקב. למה זה נקרא בנות יעקב? בנות ישראל, מקומות של הפרדה, מקומות שלא יכולים להתערבב אחד השני. אני אברך ברשותך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. קהל קדוש, אני רוצה לספר לכם איזה מעשה שאני סיפרתי אותו כבר פעם באחד השיעורים שלי, זה היה לפני כמה שנים. אבל אני חושב שאין שיעור ואין מקום טוב מזה לספר את זה דווקא פה. דווקא בעיר הזאת, בירת הנגב, באר שבע. אתם גם תבינו למה אני אומר לכם את זה. בחורה מצפון הארץ, בת 21, מתחזקת מאוד בשנתיים האחרונות מהשיעורים. התקשרה לארגון במצוקה כואבת ושאלה
מאוד קשה שזעזעה אותנו. אני רוצה להגיד לכם משהו, קהל קדוש, זה רק ממחיש לי לאיזה אדיוטה תחתונה ירדנו בדור הזה. זה רק המחיש לי עוד אז, לפני 3 שנים נראה לי זה היה, אם אני לא טועה. זה רק המחיש לי באיזה מקום באמת אנחנו נמצאים בו. היא מספרת לי שהתחילה לשמוע, את השיעורי תורה. היא התחילה ככה להתחזק מאוד. וכל פעם שהיא התחזקה ועלתה במעלות הקדושה, היא לקחה על עצמה עוד משהו ועוד משהו לעבודת השם. ואתם לא תאמינו. בחורה בת 21, האיש אולי שהכי הכי הכי קרוב אליה בעולם, והכי קרוב אליי, היא אמרה לי בטלפון, הבן אדם הכי קרוב אליי בחיים, אבא שלי אומרת. תמיד היה מבזה אותי, תמיד היה משפיל אותי, מקלל אותי, וככל שהייתי יותר מתחזקת, זה היה אפילו הופך לי יותר גרוע. הרב, אני רוצה להגיד לך, הוא היה תופס לי בבגדים, והיה אומר לי, מה את לובש את הסמרטוטים האלה? במקום שתלכי להתלבש כמו שצריך, תראי איך את הולכת, הכל גדול, הכל לא יפה, במקום שתלכי, זה הבגדים שאת קונה בכסף שאני מביא לך. הייתי מברך את ברכות השחר בבוקר, הרב, הוא היה מסתכל עליי והוא אומר לי, בת שלי, סליחה שאני אומר לך את זה, את מדברת לקירות, את מדברת באוויר, אל תתפללי פה, זה לא נראה טוב. הייתי מברכת, הייתי מתפללת, הייתי אוכלת, הייתי אומרת, תודה לאבא שבשמיים, הוא היה משפיל אותי ומבזה אותי. כשהייתי למטה עם חברות, שגם אני מצאתי כמה אחדות כאלה בכל השכונה, הוא היה קורא לי מהחלון בצעקות, נו כבר, יאללה תעלי הביתה. ידעתי אבא כאילו, ככה הוא היה אומר לי, היה משפיל אותי. היינו יושבים יחד בסלון הרב, והוא היה מקלל ומבזה ומשפיל את כל הרבנים שרואים בטלוויזיה. ואפילו, אתה לא תאמין הרב, אפילו את רב השכונה, הוא היה מבזה אותו ומשפיל אותו. בפניו הרב ושלא בפניו. עד שיום אחד הרב לקחתי החלטה, שזהו, די מספיק, אני רוצה לעזוב את הבית הזה ולהתחזק יותר. אז החלטתי שאני עולה למדרשייה בירושלים, ואמרתי להורים שלי שאני רוצה לשבת איתם במוצאי שבת ולדבר איתם. וסיפרתי להם הרב שאני רוצה להתחזק ולעלות וללמוד תורה כמו שצריך במדרשייה בירושלים. ואז הרב, אני לא רוצה להגיד לך את המילים שאבא שלי אמר לי. אבא זה שגידל אותי, אהב אותי, דאג לי, לקח אותי לבית ספר ולגן. הוא התחיל עם הביזיונות והכללות, הגידופים הכי קשים ששמעתי ממנו אי פעם, צעקות, זריקת חפצים בבית, מה לא הרב? אני לא רוצה להגיד לך מה הוא עוד עשה. ואז כבר הרגשתי שאני לא יכולה יותר. אמרתי לעצמי די. קראתי לעצמי את השרבולים מהיד. ירדתי למטה והתחלתי לשרוט את עצמי בסריטות איומות עד שירד לי דם. אמרתי שאני לא רוצה יותר כלום. לא את השם, לא מדרשייה, לא שום דבר. ישבתי במדרגות ובכיתי שעות, שעות הרב. אחרי זה הלכתי וחיפשתי קיוסק לקנות בו סיגריות. אחרי ששנתיים אני כבר לא מעשנת. נכנסתי לאחד הקיוסקים בעיר. ואמרתי לו שאני רוצה לקנות סיגריות, אז הוא הביא לי את מה שביקשתי ממנו, ואז שהושעתי לו את הכסף, אז הוא ראה את הסריטות שיש לי על היד. הוא אמר לי, תגידי לי, מה זה, איך זה קרה לך? הוא נבהל. אמרתי לו, זה לא עניינך, תן לי את הסיגריות שלי ואני רוצה ללכת. אז הוא אמר לי, קחי את הסיגריות ואת הכסף, אני לא רוצה כלום. ואז, אני רוצה להגיד לך משהו הרב, זו פעם ראשונה, שראיתי שיש מישהו אדיב מולי, נדיב. הרבה זמן כבר לא ראיתי את זה. ואני רוצה להגיד לך שלא הסכמתי עדיין, אמרתי לו שאני לא מסכנה, ובלב שלי אני יודעת איזה מסכנה אני. אבל ראיתי את הפנים ואז הוא אמר, את בטוחה שהכל בסדר איתך? אני יכול לעזור לך במשהו? והיה הכל כזה חלש וכזה כל אדיב. ואז ישבתי ודיברתי איתו. שעות. עד 3:30 לפנות בוקר. בחור הרב לבבי, והמשכנו עוד קצת. ואז הרב, זה סחף אותי לקשר זוגי איתו, קשר של 3-4 חודשים, קשר סודי שרק אני והוא ידענו עליו.
כשהכרנו, אז הוא אמר לי שהוא גר במושב על ידי, וקוראים לו שלומי אוחיון. כמובן שכל השמות שאני אומר פה זה שמות בדויים, כדי חוץ מכבודה. מה אני אגיד לך הרב, הוא נתן לי אהבה, שמחה אמיתית, משהו שאף גבר לא נתן לי אף פעם. משהו שאף פעם אבא שלי גם לא נתן לי אותו, ותמיד זה היה חסר לי. תמיד זה לא היה לי. כסף, מתנות, אהבה, כל מה שאישה יכולה לבקש, כל מה שאישה יכולה לבקש, קיבלתי ממנו. מה אני אגיד לך הרב, הוא נתן לי כסף, מתנות, אהבה, כל מה שבחורה יכולה לבקש. במולדת שלי הוא לקח אותי לסוף שבוע, הוא אמר לי רק אני ואת נלך. בלי שאף אחד יפריע לנו. הרב הוא היה כזה ג'נטלמן אמיתי, גבר גבר. הוא מילא לי בעצם את המקום שלא היה לי, שלא היה לי אף פעם. הרב, אני מתקשרת אליך היום כי גיליתי שאני בהיריון בחודש השלישי. אמרתי לצדיקה, אם התקשרת אלינו לבקש היתר להפלה, זה לא המקום. התקשרת למקום הלא נכון. ואז התחילה לבכות, והתחילה לצעוק. אומרת לי, לא הרב, לא בגלל זה התקשרתי אליכם. לא, לא בגלל זה הרב, אני מבטיחה לך, לא בגלל שאני בהיריון. אמרתי לה, אז למה התקשרת אלינו? אומרת לו, הרב, אתה לא יודע מה גיליתי. גיליתי שהשם שלו, הרב, זה לא שלומי אוחיון, זה סלים אבו חיון. והוא לא גר במושב על ידי, הוא גר בכפר על ידי. אני לא יודעת מה לעשות, בגלל זה התקשרתי אליכם. הוא עבד עליי הרב, הוא שיקר אותי, הוא ניצל אותי, הוא גמר אותי, הוא ניצל לי את התמימות. ועכשיו גיליתי שאני בהיריון מערבי. הקדוש ברוך הוא ראה שאבא שלה לא רוצה את היהדות. מבזה רבנים, מבזה תלמידי חכמים. יושב ומחרב ומגדף ורוצה לעקור את היהדות מהבית שלו. הגמרא אומרת במסכת סוטה, אמר רבי סימון בשם רבי שמעון בר אבא, כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא ראה שהוא לא רוצה ילדים עם פאות הולכים לבית כנסת. הוא לא רוצה ילדים עם פאות הולכים לבית כנסת. אמר, אתה תקבל ילדים במסגד. לא רצית בת ישראל שהולכת עם אברך ירא שמיים, תקבל בת לא עלינו שהולכת עם ישמעאל. לא רצית את התורה הקדושה שלי, תקבל את הקוראן. לא רצית בת ישראל שנאמר עליה כל כבודה בת מלך פנימה, תקבל ילדה מתבוללת, שלא בכוונה, שלא באשמתה. היא אמרה לנו, הרב, אני מתחננת אליכם, תספרו את הסיפור הזה ברבים. שאנשים ידעו, שההורים שלהם ידעו, לפחות אם הם לא תומכים בהתחזקות. הם לא תומכים בהתחזקות בסדר. שיניחו לנו להתקרב לאבינו שבשמיים. שיעזבו את בנות ובני ישראל להתחזק. שלא ימנעו מהם את זה. רבותיי, זה אחד מסיפור מיני רבים. של אמרתי שזה המקום אולי הכי נכון לבוא ולספר את זה פה בעיר הזאת, בעיר הקדושה, בירת הנגב, לבוא ולספר את הדבר הזה, שזה רעה מאוד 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 חולה בדור הזה, לא להפריע לבעלי תשובה לחזור בתשובה, לא לשים להם רגליים. אומר הנביא, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. אומר הנביא מלאכי, לקראת ביאתו של משיח, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. מי זה אליה? אליה הנביא. לפני בו יום השם הגדול והנורא, לפני שבא משיח. אבל לפני זה אני אתן לכם סימן. והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. בדורות הקודמים ההורים התחננו לילדים, תחזרו בתשובה, תשמרו שבת, הילדים לא רצו, הילדים לא היו שם. זה היה בדורות הקודמים, אבל עכשיו זה הפוך. והשיב לבבות על בנים ולב בנים, עכשיו הוא משיב על אבותם. אבא, אני רוצה לאכול כשר. לא, אתה תאכל את מה שאני אוכל.
אבא, אולי אני אכניס לפה איזה מחם ביום שבת. לא, אתה תשתה מהקומקום שאני לחצתי עליו ביום שבת. לא, אתה אל תלחץ, אני אלחץ. אבא, אני באמת, אני רוצה לשמור שבת. לא, אתה לא תשמור שבת. לא יהיה פה את הדבר הזה. תמיד אני שואל אנשים, אבל למה? למה אתה עושה את זה לילדים שלך? אתם יודעים מה זה? בן תורה בבית. בן תורה בבית, הרב שלי אומר שיש לך בן תורה בבית, הדפיקות דלת היחידות שישמעו לך בדלת, אז אנחנו צריכים את הבן שלך לאיזה דרשה. אז אנחנו צריכים את הבן שלך לאיזה שאלות בהלכה, על אבלות, נפטר לנו מישהו במשפחה. אז אנחנו צריכים את הבן שלך לאיזה משהו, יש לנו עכשיו שבע ברכות. אז אנחנו צריכים עכשיו את הבן שלך שייתן, שעשה לנו רגע חנוכת בית. זה מה שאתה תשמע מילד שהוא בן תורה. זה מה שאתה תשמע. זה מה שיקראו לך. זה מה שיקראו לבן שלך. למה? שמת אותו במקום של תורה. מה יכול לצאת ממנו? מה יכול להיות רע בזה? לצערי אני אומר לכם את זה רבותיי. היום אנשים רוצים להידבק הרבה הרבה ואני לא שופט אף אחד. הרבה דברים בתאוות של העולם הזה. אחד מהם זה סמים, אחד מהם זה... איזה דוגמה אתה מביא לילד שלך? אמרתי את זה באיזה שיעור, לפני איזה שנה אני חושב זה היה. איזה דוגמה אתה מביא לילד שלך שאתה מאשן על ידו את כל הדברים הירוקים האלה? איזה דוגמה? מה אתה חושב שייצא ממנו? היה איזה אבא אחד, התחננתי אליו. אני סיפרתי את זה גם בכמה שיעורים. התחננתי לו, אמרתי לו, אל תעשן ליד הילד. אמר לי, רבנו זה כלום, עזוב אותך. אמרתי לו, תקשיב טוב. יגיע יום, הוא ירצה לעשן איתך. תשמע מה אני אומר לך. ילד זה כמו טוקי. מה שהוא רואה את אבא שלו זה מה שהוא עושה. מה שהוא רואה את אבא שלו זה מה שהוא מבין. הוא לא מבין שום דבר אחר. הוא לא הקשיב לי. אתם יודעים איפה הבן שלו היום? מכור להירואין. לא מכור לזה. למה? למה אתה נותן דוגמה כזאת לילדים? בואו תקשיבו מה אומרת הגמרא. הגמרא מסכת סוכה אומרת, דף נון וב, תנו רבנן, מעשה במרים בת בלגה. הייתה איזה מישהי, בחורה צעירה, קראו לה מרים בת בלגה, שהמירה את דתה. עם מי התחתנה, אומרת הגמרא, לסרדיות, לאחד ממלכי היוונים. ובזמן שהחריבו את בית המקדש השני, היא נכנסה לתוך בית המקדש. אומרת הגמרא, ובעתה במזבח, בעתה במזבח שמקריבים בו קורבנות. מה אומרת? לוקוס לוקוס. לוקוס לוקוס זה זאב זאב. עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? עד מתי אתה לוקח כביכול את הכבשים האלה ולא עוזר להם בעת צרתם בשעת הדחק? עד מתי אתה עושה את זה? אומרת התורה, אומרת הגמרא, היא הייתה ממשפחה של כהנים, תקשיבו, היא הייתה ממשפחה של כהנים. מרים בת בלגה, סגרו את הטבעת שלהם. זהו, הם לא יכולים יותר לשמש בכהונה. אין דבר כזה, נגמר. אומרת הגמרא, איך יכול להיות שמענישים משפחה שלמה בגלל בת אחת שסרחה? למה זה? אומרת הגמרא, משום ברתי כניסס לדידה, משום זה כונסים את כל המשפחה, למה זה? תקשיבו טוב. אומר אביי, אין, כן, כונסים את כל המשפחה, למה? כדעם ראין שכמו שאומרים האנשים, שוטה דיינוקה בשוקה, עוד דאבוע עוד אימא. מה שהילד אומר בחוץ, הוא שמע את זה או מאבא שלו או מאמא שלו. ממי שמע שהמזבח מחלה את ממונם של ישראל? אומרת הגמרא, אומר אביי, מאבא שלה היא שמע את זה. תראו מה זה, לפני 2000 שנה זה נכתב. כל מה שהילד שומע בבית, מאיפה הוא שמע את זה, אומרת הגמרא? או מאבוע או מאמא. אומר בחוץ? מאיפה הוא שמע את כל הדברים האלה? מאיפה, מאיפה? אומרת הגמרא, הוא שמע את זה? ממי? מאבא שלו, אמא שלו. רש"י אומר, מה פתאום, נראה לכם שהכהן יגיד כזה דבר? נראה לכם שכהן יגיד כזה משפט? רש"י אומר, לא, בגלל שהוא הראה שעבודת בית המקדש אינה חביבה עליו כל כך. אז הילדה הסיקה מסקנה לבד. אבא לא אוהב ללכת ככה להקריב קורבנות, לעשות את העבודה שלו, אז כל העניין של עבודת הקורבנות זה כבר מאוס בעיניו. מה לומדים מפה? שאתה עושה משהו מול הילד, אתה עושה מצווה, תעשה את זה בהתלהבות. הוא רואה את הילד, הילד בא, הוא רואה את אבא שלו, הוא בונה סוכה. אבא, מה אתה עושה? בונה סוכה, מה אני אעשה עכשיו חג סוכות?
ככה אתה בונה סוכה. שים שירים. השנה שמנו גם לילדים שירים שבנו את הסוכה בהתלהבות, וזה, בכיף. שמנו את הסכך, כולנו חייכנו, כולנו צחקנו, התפללנו. שאתה מראה לילד שאתה עושה מצווה בשמחה, הוא לא ישכח את זה אף פעם. בחיים. אתם יודעים, נפטרת לנו איזה מישהו, רב גדול, בעיר שאני גר בה, בראשון לציון, נפטר רב גדול, אז מהבית כנסת שהוא היה מתפלל, הספידו אותו הילדים שלו. הוא אומר, אתם יודעים מה אני זוכר מאבא? אמא הייתה מהירה אותנו בעלות השחר. להתארגן גם לבית ספר, גם לתפילה, גם להכל. היא הייתה אומרת לנו, בואו, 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 אל תעשו רעש אבל. מה אמא, מה קרה? בואו, בואו, בואו רגע, בואו. היא הייתה פותחת את הדלת שליד, שליד הסלון, והיינו רואים את אבא. לומד, ב-4 בבוקר. אמא, אמא, מה זה אבא לומד? למה כזה מוקדם? לא, זה לא כזה מוקדם. אבא כבר לומד כל הלילה. אומר הבן שלו, אתם יודעים באיזה גיל הייתי שזה היה? בגיל 3. היום אני בן 33. אני לא אשכח את התמונות של אבא שראיתי אותו ככה. יושב ולומד תורה. בכזאת שעה. בכזה זמן. זה מה שילד זוכר. זה הדוגמה האישית שאתה יכול להביא לו. היום אתה צריך להתחנן, להתחנן למישהו. התחננתי אליו לפני איזה, חושב איזה חצי שנה זה היה, איזה משהו כזה. התחננתי אליו. אמרתי לו, בבקשה ממך, אני מתחנן אליך. תפסיק עם האימורים שלך. אתה הרסת כבר את כל הבית. אמר לי, רבנו, בית פה, בית שם. בית? ביתים? ביתים זה להפסיד בתים. דע לך, אתה יכול לחרב את כל הבית שלך. הוא לא הקשיב. אתם יודעים ממה זה התחיל? מטופס ווינר. שאלתי אותו איך הוא התחיל ככה עם האימורים וזה, הוא אמר לי, מטופס ווינר התחלתי, לא עשיתי שום דבר. כלום. זאת הדוגמה שאתה נותן לילדים שלך. אתה פותח קזינו בבית, זה מה שאתה עושה. זה מה שילד יזכור גם. זה מה שהוא יראה. אבא שלו יום אחד יושב מול הטלוויזיה, כולו בעצבים, כן ברצלונה, לא ברצלונה, כן גול, לא גול, כן היה גול, כן ביירן מינכן, כן זה, זה מה שהוא יזכור. הוא לא יזכור שום דבר אחר. וואי, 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 אתם לא יודעים איזה חושך. אני לא רוצה להגיד באיזה מקום בארץ זה היה. וחוץ מכבודם של המשפחה. בחור, הסתבך באימורים. היה חייב איזה 650 אלף שקל, משהו כזה. בא להורים שלו, ההורים שלו לא ידעו משום דבר, ההורים שלו היו מבוגרים. אמר להם, אבא, אמא, תקשיבו, אני חייב כסף, רוצים להרוג אותי. כמה כסף אתה חייב? אמר להם, 650 אלף שקל. מספרים שלמחרת בבוקר, אמא שלו אומרת לאבא שלו, תקשיב, לך לבית דפוס, תוציא שלט גדול למחירה. הוא אומר, מה אנחנו מוכרים? אומר, את הבית. ואיפה נגור? נעבור לגור, אל תדאג. השם ידאג לנו. בוא נדאג לילד שלנו. אתם חושבים שהם לא מכרו את הבית? הם מכרו את הבית. הם החזירו את ה-650 אלף שקל לאותם אנשים. רק מה הייתה הבעיה? אני אגיד לכם מה הייתה הבעיה. הילד הזה הסתבך עוד פעם, ומרוב הבושה הוא לא בא להורים שלו יותר. כי ההורים שלו עברו לגור במקום על האיסטר. לא שום דבר, כלום, אין להם, לא היה להם שום דבר. הוא התאבד בסוף, הוא תלה את עצמו. הוא לא החזיק מעמד, מהבושה. אני לא יכול לקחת מההורים שלו יותר כסף עוד פעם אחת, אי אפשר היה. הסתבך בעוד איזה 400 אלף שקל. דעו לכם רבותיי, מהימורים נשארים רק סיפורים. כמעט תפסתי את זה וכמעט תפסתי את ההוא, רק סיפורים נשאר מזה. לא נשאר מזה שום דבר. והיום זה אחד מהמכות הכי קשות של הדור. היום זה מהמקום הזה, אי אפשר לחזור. אמר לי איזה מישהו פעם, חכם, הוא מבין עניין, הוא אמר לי, דידה לך, הימורים זה יותר גרוע מהמחלה הידועה. זה יכול לעבור לבן אדם, זה כמעט ולא יכול לעבור לו. דיברתי עם מישהו שהוא היה, היום יש לו סדנה. סדנה של התמכרויות. הוא אומר לי, אתה יודע מתי בן אדם יכול להגיד על עצמו שהוא נקי לגמרי מהכל, אם זה מסמים, אם זה מהימורים, אם זה מהכל, כל התמכרות שיש. רק אחרי 18 שנה שהוא לא נגע בדבר הזה, הוא יכול להגיד על עצמו שאני נקי. לגמרי. תראו לכם שבעל תשובה, הדרך לתשובה מלאה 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 בביזיונות לפעמים. מלאה בדברים מאוד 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 קשים וניסיונות עצומים מאוד. לפעמים גם אי אפשר, לפעמים גם מאוד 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 קשה לעמוד בהם.
אומר הרמב״ם גם שמי שמזכיר לבעל תשובה את מה שהוא היה פעם, זה אבון מאוד מאוד חמור מהתורה. מאוד. ולמה זה אבון שהוא כזה חמור? אם הקדוש ברוך הוא שכח ממה שאתה עשית, מי הוא פלוני שיבוא ויזכיר את מה שאתה עשית? זה דברים מאוד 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 קשים. תראו מה זה לפעמים שבן אדם יש לו עזות, עזות מצח קוראים לזה. הוא גם לא אכפת לו לרמוס את הבן אדם כאן שיושב מולו. להגיד לו ולהזכיר לו את העבר שלו. וזה דברים מאוד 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 קשים. בן אדם שחזר בתשובה אסור לו, אסור לו לעולם לשכוח מאיפה הוא בא. אסור לו להתגאות, אסור לו להתנסה, אסור לו להגיד היום אני מעליכם, היום אני... אסור לחשוב את הדברים האלה. היום אתם מסכנים ואני לא, אתה יותר מסכן מכולם אם אתה ככה חושב באמת. אבל כלל מאוד מאוד חשוב בחזרה בתשובה. אף פעם אל תהיה חפיפניק. אף פעם אל תעשה בערך או שחור או לבן. או שאני עם הקדוש ברוך הוא או שאני בלעדיו. כי אם אתה תהיה חפיפניק ותעשה חצי, יפרקו אותך, יראו שאתה לא רציני. אבל מישהו מראה שהוא רציני ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב, אף אחד לא יכול לשבור אותו לעולם. למה הוא נאמן לקדוש ברוך הוא? הוא נאמן לשם יתברך. אבל אם אתה חפיפניק, פעם אשתך רואה אותך שאתה מברך, פעם אתה לא מברך. פעם אתה כן מתפלל, פעם אתה לא מתפלל. פעם אתה מדלק, פעם אתה כן, פעם אתה כן הולך עם ציצית, פעם לא, פעם ככה, פעם ככה. אתה לא תפסיק לחוות ביזיונות. אתה לא תפסיק, למה? אתה לא שלם בעבודת השם. אתה צריך תמיד לשאוף לשלמות. תמיד אתה צריך להגיע הלאה. אתם יודעים, יש הרבה הרבה הרבה, לצערי הרב, כן? הרבה אנשים ששמים את הילדים שלהם במקומות של דתיים. אבל הם בעצמם לא דתיים. למה? הם קצת חסרים. הם קצת חסרים, ואני לא שופט אף אחד. אבל אם אתה שם את הילד שלך במקום כזה, תשמש לו דוגמה שגם אתה תהיה כזה. תראה לו שגם אתה כזה. למה? הוא ייצור לו בלבול. ייצור לו דברים לא טובים. אומרת התורה שאברהם אבינו היה היחיד בעולם. למה הוא נקרא אברהם העברי? כי כל העולם בעבר אחד והוא בעבר השני. זה, בגלל זה הוא נקרא אברהם העברי. שכולם אמרו לו, מי זה השם? הוא היה בתקופה של מי? של נמרוד. נמרוד היה מלך רשע. איש צייד, היה גיבור צייד כתוב עליו. ויום אחד הוא תפס את אברהם אבינו. והוא הביר אש, אומר המדרש, הביר אש 3 ימים. וקרא לכל המלכים של אותו דור. אמרו, בוא תראו איך אני שורף את מי? את איש האלוקים, את נשיא האומה, את אברהם אבינו. ואומר המדרש שהובילו את אברהם אבינו לתוך האש. ואברהם אבינו לא נשרף. אומר לו נמרוד, אי אפשר היה להתקרב, אש בוערת 3 ימים כבר, אש. אומרים לו, נמרוד אומר לאברהם אבינו, צא אברהם, צא החוצה. אמר לו, לא יוצא. אמר לו, אברהם, צא. אמר לו, לא יוצא. אמר לו, אברהם, עבד השם, צא. יצא אברהם אבינו. אמר לו, למה יצאת? אמר לו, כי הזכרת שיש השם בעולם. הזכרת שאני עבד השם. אתה מאמין שיש השם באמת. אתה מאמין שיש השם באמת. אמר לו, תחזור בתשובה. אמר לו, תחזור. אמר לו, איפה אני גמור? אבל תעשה לי טובה. תיקח את הבן שלי איתך. תיקח אותו. אמר לו, מי זה הבן שלך? אמר לו, זה הבן הזה. אומר, תקשיבו טוב, אומר, התרגום יונתן, ולא צבו למעל חיימה, לא רצה נמרוד ללכת עם אברהם אבינו. הוא בחר מן ההון ית אליעזר. מי זה אליעזר? אליעזר עבד אברהם, בר נמרוד דאבא. מי זה? זה הבן של נמרוד הרשע. אחד מ10 הצדיקים שנכנסו בחייהם לגן עדן. אליעזר עבד אברהם, זה הבן של נמרוד הרשע. אתם יודעים מה לומדים מפה? לא משנה מאיזה בית באת, לא משנה מה עשית בחיים, לא משנה מי זה אבא שלך. אתה יכול להגיע לדרגות הכי הכי גבוהות שבקדושה.
כתוב על אליעזר עבד אברהם שהוא היה דולה ומשקה מתורת רבו. הוא היה ראש הישיבה. איך הוא הגיע לזה? מה היה לו? היה לו רצון. היה לו מורה דרך טוב. לא משנה מאיזה בית באת, לא משנה מי היית. אליעזר עבד אברהם נכנס חי לגן עדן עם הגוף שלו. ואבא שלו זה נזכר לדיראון עולם, אחד הרשעים שיש. כי לא משנה מאיפה באת, לא משנה מה עשית בחיים. משנה מי אתה, ומשנה אם יש לך את הרצון הזה. משנה אם אתה רוצה באמת להשתנות. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו אחרון רק לסיום, בעזרת השם. קודם כל, נהניתי מהשיעור הזה מאוד. זה שיעור שעבדתי לו כבר הרבה זמן, הוספתי, הורדתי ממנו כל מיני הרבה דברים. זה שיעור שאני חושב שהוא חשוב מאוד, שיעור שבא ולומד אותנו מה זה מסירות נפש, כמה אנחנו התחילים מסור נפש על הבית שלנו, על הילדים שלנו, על כל מה שקשור בנו, וללמוד מטעויות של אחרים, וללמוד מהתורה שלנו הקדושה, מטעויות שאנשים אחרים עשו אותם, ושחד ושלום לא נתחרט ונלמד מטעויות שאנחנו עשינו אותם. לא נלמד מטעויות על בשרנו. ובעזרת השם אנחנו נזכה להגדיל תורה ולהדירה. ותודה רבה למשפחה היקרה, משפחת אלחייני, שכל השיעור הזה הוא מוקדש להצלחת המשפחה, לפרנסה, לא רק להעיר, לחזרה של כולנו בתשובה שלמה, של ברכה. לרפואת נויה מרים בת סטפני קולט. ולרפואת נויה בת? נויה מרים. מרים בת סטפני קולט. אמן, אמן ואמן, ועזרת השם שישלח, השם יתברך, ברכה והצלחה לבית הזה, פרנסה ורפואה שלמה לכל מי שצריך, ועזרת השם שנזכה תמיד להגדיל תורה ולהדירה, ונזכה לביאת הגואל במהרה בימינו. מי שרוצה לבוא ולהזמין שיעור תורה, אם זה בבית, אם זה לבית כנסת, אם זה לכל אירוע, בעזרת השם אפשר לעשות את זה בטלפון 052-977-1033 להזמנת שיעורים, להשכרה, להבדיל אלפי הבדלות, לשמחה טובה בעזרת השם. שנזכה כולנו תמיד לכל הישועות, לברכה, הצלחה, בריאות, וכל מה שהשם יתברך יכול להשפיע עלינו שפע בזכות תורה, מצוות ומעשים טובים, בתשובה שלמה, בבריאות איתנה, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.